שאלות של תלמידות אולפנה, אבל זה לא משנה. מה זה ענווה? או גאווה? יש שתי שיטות בראשונים שלא סותרות. ענווה בין אדם לחברו, ענווה בין אדם לשם. ענווה בין אדם לחברו, שאדם אינו מחשיב את עצמו יותר מחברו. וכמובן, מתנהג בהתאם. שאם איש קטן בקש ממנו טובה, הוא לא רומז לו מי אתה, מה אתה, לבלבל לי במוח. כי אולי הוא גבוה ממנו. והשם, אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. ובגמרא, שרים נון עמוד א', שהעולם העליון, תחתונים למעלה, עליונים למטה, אנשים חשובים פה, הם לא חשובים שם, אנשים לא חשובים פה, הם חשובים שם. אתה לא יודע מה עובר על השני, מה המאבקים שלו, אבל יותר חכם ממנו, אז אתה יותר תענש על העבירות שלך, כי אתה מזיד והוא שוגג, עיין, ירד הרמב"ן. הרמב"ן אמר לבן שלו, לא זוכר, לקרוא את האיגרת פעם בשבוע, זה רעיון טוב, זה קצר. איך אפשר להגדיר איזו חברות טובה לי ואיזו לא? אכן כתוב הרחק מחבר רע, כן? שכחתי החלק השני. החלק השני, ענווה בין אדם לשם. כלומר, אדם יודע שיש לו כישרונות, יש לו מעלות, אבל זה לא ממנו. זה ריבונו של עולם נתן לו. נתן לו ישירות, נתן לו מולד, נתן לו דרך הורים, מחנכים, סביבה, דרך ירושה של אלפי שנים מעם ישראל. זה לא שלו. כמו שאמר דוד, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. זה לא נכון, הוא יודע שהוא פרופסור חשוב לרפואה, והוא אומר אני ארפא זוזו, אבל זה לא שלו. אמנם שאלו חכמים, למה חצי שקל? למה לא שקל שלם? תשובה, כי אדם הוא מורכב משני חלקים. מה דה ירית ומה דה קני. זה בזוהר. מה שהוא יורש, יורש מההורים, מהסביבה, מהמורים, מעם ישראל, ומה דה קני. הוא מה שהוא קנה בעמלו. אז החלק שהוא קנה בעמלו זה שלו. אבל החלק שהוא ירש, הוא צריך לשלם. חצי שקל. כל שנה. אז אתה מודה שיש חצי שזה שלו. כן, אבל הוא השיג את זה בעבודתו. אבל כוחות הנפש, לעבוד, להתאמץ, גם זה הוא קיבל במתנה. לא קיבל, הוא היה חלש ועבד על עצמו. גם הכוח הזה הוא קיבל. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים, הכוונה, אומר הרמב״ם, אדם מחליט לעשות טוב או רע. אבל השאר, זה ריבונו של עולם סידר. לכן, אדם צריך להיות ענב כלפי ריבונו של עולם. יש שיטות שונות, רבינו יונה וכולו. עיין אנציקלופדיה תלמידית. ערך גאווה,
יש שם שתי השיטות. איך אפשר להגדיר איזו חברות טובה לי ואיזו לא? אכן, כתוב בתפילה, הרחיקנו מחברה. חברה זה לא אדם רע. יש אדם רע, יש חברה. יכול להיות אדם שהוא נפלא, אבל החברות שלו לא טובה. מה נעשה? יכול להיות שהבחורה הזאת היא נפלאה, וגם אתה נפלא, אבל הניסויים לא עולים יפה. למה? אני לא יודע למה. אז יכול להיות חבר, החברות לא נדבקת. מה קנה המידה? חברות שמוסיפה מידות טובות. חברות שמוסיפה יראת שמיים. חברות שמוסיפה תורה. זה החברות הטובה. אנחנו לא דנים עכשיו מה זה חבר. חבר זה אדם, תמיד אפשר לסמוך עליו. חבר שבחדר אנחנו מספרים בדיחות, אוכלים יחד ופלות, זה לא חברות. זה אגואיזם נהנתני, שאני נהנה מהשני. אני אוהב את הבדיחות שלו, הוא אוהב את הוופלות שלו, אני אוהב את הוופלות שלו. זה לא חברות. זה הנאה. הנאה כשרה. מותר הנאה כשרה. אבל זה לא חברות. תראה, יש לי חברה בחדר, היא מעצבנת. אז החלטתי לא להיות חברה. הפוך. אם היא כולה נחמדה, אז זה לא חברות. את לא חברה שלה. את נהנית ממנה. אבל החברה הזאת שמעצבנת, ובכל זאת, את שומרת קשרים. זה חברה. איך יודעים? כן. אתה מקבל יראת שמיים. טוב, אבל זה הנאה רוחנית. שונא מתנות יחיה. אבל מתנות כאלה, אוהב מתנות יחיה. אם אתה לא רוצה לקבל מתנות רוחניות, אנחנו מאחלים לך הצלחה בישיבה אחרת. האדם בישיבה מתקבל הנאות רוחניות. מכולם. איך יודעים מה הגבול בין תורת הרב קוק לבין החידושים והתורות שקמות היום? לכאורה גם לרב קוק הייתה שיטה חדשה, זה מבלבל. איך יודעים אם דבר חדש הוא אמיתי או לא? תשובה, יודעים אם הוא מחובר אל הישן. איך אתה יודע שהמשנה הזאת נכונה? מה נעלה? תביא הוכחה מפסוק. איך יודעים שהאמורה הזה נכון? יביא הוכחה ממשנה. ראשון, הוכחה מהאמורה. אחרון, הוכחה מראשון. אחרוני אחרונים, אחרונים, וכן הלאה. צריך להביא הוכחות. כמו שכתוב בספרי, והיה אם שמוע רשי לוי, והיה אם שמוע תשמעו, אם תשמעו בישן, תשמעו בחדש. אתה לא יכול לומר דבר חדשי, רק דברים ישנים. אבל אפשר להוכיח שהדבר הזה, שהנה הוא נראה חדש, אבל באמת הוא ישן. מה שפסק זה לחשמל בשבת זה חדש. כן, כי לא היה אז חשמל. אבל אש זה לא חדש. מתוך שמיעה בישן, יש שמיעה בחדש. כמובן, בדרכי הוכחה
נכונים, כן. מניין שמותר חשמל בשבת? כי כתוב בנביא יחזקאל שבזה מלאכים עם החשמל. אבל זה לא קשור לנושא, זה מבלבל. איך אני יודע איך להוכיח? האמוראים מכריחים כמו תנאים, הראשונים כמו אמוראים, האחרונים כמו ראשונים. התוספות אפילו משתמשים בשפה של האמוראים כדי להראות, אנחנו הולכים בדרכה. לכן צריך להוכיח שהחדש הוא ישן. עיין במאמר של הרב צודה, תשובה ובירור דברים, נצטרך להיות מנתיבות ישראל חלק ג', לרב גדול ששאל אותו השאלה הזאת, מאיפה הרב קוק הגריל כל החידוש שלו? הוא אומר, הכל ישן. אולי יש חידושים אחרים? בוודאי. מה כתוב באיזשהו מקום? שהרב קוק הוא היחיד שמחדש? לא כתוב. כל חכם במידה מסוימת הוא מחדש, אבל מי שחכם שלא מחדש כלום אלא יודע כל מה שנאמר, זה גם מכובד. ככה רוב החכמים אומרים ישן, עושים דימוי מאוד מאוד קרוב. הוא אומר חידוש בשיעור גמרא, כן, אבל זה לקוח ממסכת אחרת. יפה מאוד, טוב מאוד, שלקח משם. יביא פה. איפה כתוב שהרב קוק הוא היחיד שמחדש? אבל לגבי בניין הכלל, הוא היחיד. אם תהיה שיטה אחרת, נשווה. לגבי בניין הכלל, הוא היחיד. כי 2000 שנה לא היינו כלל. היינו אוסף של פרטים. המפוזר ומפורד. והנה, חזרנו להיות כלל. בארץ ישראל, ולפני ארץ ישראל, התעוררויות שונות, תנועות, חזרנו להיות כלל. ואנחנו לא יודעים איך בונים כלל. אנחנו אפילו לא יודעים איך בונים פרט שהוא חלק של כלל. כמו ש... אתה רוצה להכשיר חייל, צריך ללמד אותו לתפקד בתוך הכיתה, בתוך המחלקה, בתוך הפלוגה וכו'. אבל אם הוא חייל, אם הוא רוכב בודד באריזונה, הוא לא צריך לדעת כל זה. הוא צריך לדעת להתגונן לבדו. לכן, כיוון שהכלל קם מתחייה, היה רדום. על פי החלטה אלוקית מאות ואלפי שנים, ועכשיו הכלל מתעורר. הרב קוק שם לב, הביטוי הכי חריף של הכלל כמובן זה הצבא. צריך לומר מה התורה אומרת על זה. אז זה חדש, חדש מהישן. איפה הישן הזה? פעם היה לנו כלל. מתי? בזמן המלאכים. אז אתה תיקח חומש, תנ"ך, שמואל מלאכים, ומזה תסיק. אי אפשר כך. אז מאיפה תיקח? ייקח מגמרות. ומיוחד ייקח מהאדם שידע שעוברים מכלל לפרט. ורשם את הלכות הכלל, שכשנצטרך נוכל לקחת, אבל רשם בצורה חסויה, כי אחרת האדם יכול להתבלבל ולחשוב שכלל זה אם אני פולני, כלל פולניה, כלל גרמניה, או כלל אמריקה. זה רבי שמעון בר יוחאי, שגנז את זה בספר הסורה. ועכשיו הגיע הזמן לפתוח. לכן הרב קוק פתח והסביר. על פי ספר הזוהר, איך בונים כלל. בספר התניא כתוב 3 פעמים כלל ישראל בלבד. וזה דרך אגב, זה לא עיקר. כך מסביר הרב הלל
צייטלין, במאמרו ששכחתי שמו. תורת הקבלה של הרב קוק, משהו כזה, בספרו ספרי נשיחידים. זה מאמר נכון, הוא מסביר קבלת רבי שמעון חי, קבלת האריז"ל, קבלת הבעל שם טוב, קבלת בעל התניא, הוא היה חסיד חב"ד, וקבלת הרב קוק. אומר הרב קוק, זה נשמת הכלל. בעל התניא, חסיד חב"ד, זה לא נשמת הכלל, זה נשמת הפרט. רגע, ועכשיו לא צריך נשמת הפרט? ודאי צריך נשמת הפרט. הפרט שהוא חלק מן הכלל, ולא הפרט הבודד. ככה הוא מסביר במאמר הזה. פעם הנזיר, שהחסיד חב"ד, והרב קוק הלכו ברגל, לא זוכר, חברון, ירושלים, וכל הדרך הרב קוק דיבר גדולות ונצורות על חב"ד. אמר לו הנזיר, אם ככה, אין הבדל בינינו ובין חב"ד. אחרי איך הרב קוק אמר, אנחנו בונים אומה. בונים אומה. זה החידוש של הרב קוק. אבל כמובן, יש עוד חידושים. זה לא החידוש היחיד. איך אמר הרב קוק? אל תעשו לי קוקיסטים. כאילו אצלנו הכל הכל. לא נכון. כן. כן, צריך ללמוד הכל, אבל כמובן לפי הסדר. יש סדר, מה קודם, מה אחר כך. קודם רש"י, אחר כך תוספות, קודם זה ברור. קודם כוזרי, אחר כך מורה נבוכים. מה בנות בגיל של אולפנה יכולות לעזור בכל הבעיות שיש היום? כמו שנאה בעם ישראל, או ערבים שמשתלטים על שטחים בארץ ישראל. כמובן, זה גם לבנים בגיל של אולפנה. וגם לבנים אחרי גיל של אולפנה. מה יכול לעשות האדם הפרטי כדי לפתור שנאת חינם או ערבי? מה יכול לעשות האדם הפרטי? הוא יכול לעשות, בוודאי. חייב כל אדם לומר, בשבילי נברא העולם. לא גאווה לחשוב שלבד הוא יפתור את כל הבעיות האלה, אבל הוא רוצה להשתלב. אז איך הוא ישתלב? מה הוא יכול לעשות? הרי הוא לא פוליטיקאי, הוא לא חייל, הוא לא תשובה. אין כוחנו אלא בפינו. מה שקובע את ההיסטוריה זה מה שמדברים. זה לא עובדות בשטח. נקבע עובדות בשטח, נקים התנחלויות בגוש קטיף. טוב מאוד, מצווה גדולה, מצווה עצומה. אבל אתה רואה שיחריבו כל גוש קטיף. מה שקובע זה מחשבות. זה דיבורים ומחשבות. או מחשבות ודיבורים. לא כולם חושבים כך. עיין, הרב קוק, אנגלס ומרקס, עובדות קובעות בשטח. מטריאליזם, הכוונה, עובדות היסטורי. זה קובע את ההיסטוריה. הרב קוק, אידיאליזם היסטורי. מהלך האידאות. האידאות הן שקובעות. וצריך להפיץ אידאות, מחשבות, רעיונות, באומה. וזה כל אחד יכול לעשות. גם עשיר, גם דל, גם חכם, גם איש תמים, גם ילד, גם ילדה. מחשבות שצריך אהבת ישראל. כמובן, היא צריכה בעצמה להתנהג בבת ישראל, ברור. זה בעצמה
זה בעצמו, ההתנהגות הזאת היא בעצמה דיבור גדול. אבל לדבר, הערבים משתלטים. אז מה, היא תלך, תרביץ לערבים? לא, צריך לדבר על זה. מדברים, זה מחולל שינויים. גם עם ילדים מדברים, גם עם נערים מדברים. כשזה מגיע לכמות מסוימת של דיבורים ומחשבות, זה מתאפל. שני תלמידים היו לו ללנין. והוא היה מונה ראתה. טרוצקי וסטלין. טרוצקי אידיאולוג, סטלין איש מעשי, קושי אכזרי. סטלין עלה לשלטון. אבל הוא פחד מטרוצקי. רדף אחריו להורגו. ברח לשוויץ. רדף אחריו בשוויץ. ברח לדרום אמריקה, הרג אותו שם. אתה ראש מדינה של 200 מיליון אנשים, ואתה מפחד מאיזה צוציק בדרום אמריקה? כן, למה? יש לו כזה עת. והעת הזה אולי יותר חזק מכל רוסיה. אגב, טרוצקי היה יהודי. זה שם ספרותי, טרוצקי. קראו לו בורנשטיין. משפחת חב"ד. אבא שלו חב"די. והנכד שלו גר ביישוב תפוח. אה? ניצחנו. אם כן, אם סטלין היה רואה את זה, היה מתאבד. אם כן, הדיבור. אז מדברים. סיפרתי, פעם אמר לי עיתונאי, מה יקרה מחר בבחירות? אמרתי, איך אני יכול לדעת? לא, אבל אם יהיה ככה, תעשו ככה, אני לא יודע. אבל ריחמתי עליו. יש לו אישה וילדים, צריך להביא כתבה. אמרתי לו, לא הפוליטיקאים עושים את ההיסטוריה, אלא אני. זה מעניין אותו מאוד. מצא מטורף. איך אתה? ולא אני בודד. אני וכל האנשים שהם אנשי אמונה ואנשי רוח. ואיך אתם עושים את הפוליטיקה? אנחנו מפיצים רעיונות שחודרות, חודרות באומה ומשנות את האומה. והרעיונות חודרות, חודרות לאומה. כמה זמן זה לוקח? 50 שנה. אבל אני לא שואל אותך מה יהיה בעוד 50 שנה, שואל אותך מה יהיה מחר. מחר? מה שהתחלנו לפני 50 שנה. לא יודע אם הוא הביא פרנסה הביתה, אבל זאת התשובה. איך בונים חיים בדרך התורה והמצוות? מה עושים כדי שלכל השיקולים והמחשבות יהיו בדרך התורה והמצוות? שאלה טובה מאוד, אבל צריך להתעדכן. כלומר, בהתחלה לא ידענו. ולכן היה דור המבול, דור הפלגה, עד שהופיע אברהם אבינו. והוא ידע. השם אמר לו. קודם לא ידעו. גיששו באפלה. עשו שטויות. אבל אברהם אבינו ידע. אחר כך משה רבינו עוד יותר ידע. אז לכן, כיוון שקיבלנו תורה, אנחנו יודעים. כן, אבל אולי לא כתוב בתורה, האם אני צריכה ללמוד באולפנה גוזיק או משלמי אולפנה מוזיק? נכון, זה לא כתוב בתורה. אז מה עושה בן אדם שלא יודע? הוא שואל חכם ממנו. תשאלי, לכן יש שרי עשרה, תשאלי שר עשרה. איך קוראים שרתה שרה? מדריכה בבני עקיבא. אם היא לא יודעת, היא שואלת שרת מאה, קומונרית. ואם הקומונרית לא יודעת, היא שואלת שרת אלף, רכזת.
בסדר, הבנתם את העיקר. ככל שהשאלה קשה ועמוקה, צריך לשאול אדם יותר עמקן, יותר גדול. צריך להיות ענב. לא הכל יודעים לפתור לבד. אז יש שתי קיצוניות. יש אחד, על כל פיפס, מבלבל במוח לרבנים, קניתי ג'ינס, כן. אבל על הכיס האחורי יש כזה דולר, כן. מותר או אסור. תיקח מספריים, תוריד את הדולר. לא חשבתי על זה. בסדר, טוב. רחמנות עליו, הוא לא יודע לחשוב. יש קיצוניות הפוכה. מי יודע את הכל, מבין את הכל, מחליט את הכל. פה זה ענווה. היא מבינה. מה עושים כדי שלא כל השיקולים עכשיו יהיו דרך תורה ומצוות? לומדים תורה ומצוות. אז יש שר אחד. הרבה דברים לבד יודעים. יש שר עשרה, שר מאה, שר שישים ריבו. בכל שהשאלה מורכבת ומסובכת. איך אפשר להתחזק בבת ישראל? על ידי מחשבות, על ידי שחושבים על המעלות של הניסיון שמתחלקות לשתיים. יש מעלות נשמתיות, זה לא קשור לצדקות או לא צדקות. ריבונו, למה אוהבים את כל הבריות? כי השכינה שוכנת בתוכם, בנשמה האלוקית של האדם. אנחנו אוהבים כל הבריות. הנשמה מישראל היא לעילה לעילה, היא בנים אתם לשם. לכן אוהבים כל אדם מישראל, גם אם הוא חוטא ופושע ולא יודע מה, כי יש לו נשמה אלוקית. לכן אוהבים גם כל אדם, אפילו בעל חיים אוהבים, אבל פחות. שר בעלי חיים, רחמה וכל מזל, גם צמח אוהבים, אבל פחות. אבל גם צמח, בעל תשחית וכו', גם דומם אוהבים, אבל פחות, אבל גם דומם. אתה לא צריך לגשת ולחרות על הקיר. לב עם חץ, שלמה ושלומית. למה אתה פורס את הציור? על השולחן בית הספר, חורטים, חורטים. לא זוכר את המספר. ציוד בית ספר שנהרס כל שנה זה מיליארדים. גם זה צריך לאהוב. איך אומר בספר החינוך, בעל תשרית, הצדיקים לא יבזבזו גרגיר חרדל. אפשר לדעת למה לא גמרת את כל המדינה. אתה לא תקבל ארוחת ערב לפני שתגמור את האבטיח הזה, כמו שאמר לך סבתא שלך. טוב, הקיצור. אנחנו מאחלים לך הצלחה בישיבה אחרת. טוב, הקיצור. אז גם בדומם אנחנו אוהבים. כי גם בדומם יש אור אלוקי. אבל הצומח יותר, וזה, ואדם ישראל יותר, ואדם ישראל צדיק יותר. עכשיו, עם ישראל הוא עם צדיק מאוד. לא מי יודע מה, כמו בימות המשיח, אבל הוא עם צדיק. תסתכל עמים אחרים. איזה מרושעים, איזה מושחתים. למי אתה מתכוון? לכולם. לא רק לסינים שרצחו עשרות מיליונים. זה נקרא חינוך מחדש. וזה מוצלח, כלומר כשאדם הוא מת, ממש מחונך לגמרי מחדש. אני מדבר על הסטלין שהרג 24 מיליון. אני מדבר על הערבים. בסוריה רצחו 500,000. גירשו 3 מיליון. גירשו מבתיהם 9 מיליון.
זה בני אדם זה. מן החמאס, זה בני אדם זה. גם האמריקאים, זה בני אדם. שלא רצו לקבל יהודים בזמן השואה, כי נהרוס להם את הכלכלה. נו באמת. פעם ראשונה שחושדים בנו שאנחנו לא מבינים בכסף. אתם יכולים, סליחה בבקשה, להפגיז פסי הרכבות למחנות השמדה? לא, זה משבש. זה בני אדם זה? האמריקאים? האנגלים שלא נתנו לנו לעלות לארץ, זה בני אדם? הצרפתים, זה בני אדם זה? שהם אסרו יהודים לנאצים שילכו למחנות השמדה? זה בני אדם זה? וכן הלאה וכן הלאה. לגירוש ספרד, לגירוש פורטוגל. הם לא בני אדם, לא רק כלפינו, גם כלפי אחרים. מלחמות הדת, 100 שנה, בין הקתולים והפרוטסטנטים, נרצחו מיליונים מיליונים. מלחמות הדת באנגליה, איזה סקוטלנד, ואירי, וזה נורא. תראו איך הם מתנהגים. אומנם הם מדברים מאוד מאוד יפה, אבל הם פראי אדם. אנחנו אנשים טובים, יקרים, אמריקאים, במלחמה בעיראק. איך התנהגו באכזריות, אי אפשר לתאר. כולל החיילות. אכזריות. חיילים אצלנו. אמר ריינשטיין, הברומטר המוסרי של עם זה התנהגותו בשעת מלחמה, כי אז הכל חופשי. משפט שני, הברומטר נמוך. ואנחנו מתנהגים יפה בשעת מלחמה. ואם חייל מעיז לא לעשות הדבר הכי קטן, לא מוסרי, מעיפים אותו. לא רק חייל, גם קצין. מעיפים אותו לגמרי. נו, ככה זה צבאות אחרים. אז יש אחת חוקרת באוניברסיטה העברית, כתבה ספר, שבכל מלחמות ישראל חייל אף פעם לא נגע בערבייה. מסקנה שלה, אנו גזענים. לא נכון, אנחנו לא כאלה. אנחנו מתנהגים יפה במלחמה, גבי ערבים. יש יוצא דופן, מי שיוצא דופן הוא משלם ביוקר. אתה לא רואה שאנחנו עם טוב, היום, בעבר, כל הדורות. איך אפשר לא להתאהב בעם הזה? עם החסרונות, עם הבעיות, הכל הכל ידוע. יש חילונים מקולקלים ולוכלכים. אני יודע, אני יודע. יש אחד, שכחתי שמו. מה? שריב. הוא אימץ ילד קטן חרדי ושלח אותו לבית ספר חרדי ושלח אותו לישיבה ומימן אותו שיברך. אבל הוא חילוני כופר. אתה רואה? הוא לא בדיוק כזה. תיזהר כשאתה שופט אנשים. וזה אנחנו, זה עם טוב יושב בו בציון. לא שלם את תכלית השלימות. איך אפשר לא להתאהב בעם הזה? לא מדבר דורות קודמים, מסרו נפשם על קידוש השם, נהרגו במסעי הצלב וזה. אבל גם היום מוסרים נפשם בצבא. פעם, לא יודע, הוא גנב לאוזני. לא יודע מה זה. אלוף משנה, לא אלוף משנה. לכלוכו עליו קשה, שקרים. לא יודע מי, אף פעם לא שמעתי עליו, חילוני. טלפנתי לאשתו, אמרתי, מה אתה רוצה? רציתי לומר חזק ואמץ.
התחילה להתייפח. אמרה, אתה לא יודע מה בעלי עושה. הוא בקושי בבית. הוא בקושי בשבילי. הוא בקושי בשביל הילדים. והוא מוסר נפשו, נהרג כמעט 4 פעמים. וזה מה שעושים לו? מלכלכים עליו? אבל אל תדאג. זה לא מפחיד אותנו. אנחנו ממשיכים. תראו איזה עם זה. אז קודם יש סגולה נשמתית. ואחר כך, תראה מה אנשים עושים. אז לא לקרוא בעיתון, כי העיתון רק מספר על החריג. והחריג זה הרע. אבל אם הוא יספר, השכן שלי, כן. קם בבוקר, כן. הגיע בזמן לעבודה. בעבודה לא הרג אף אחד. חזר מהעבודה, לא גנב בדרך. לא הרביץ לאשתו, וזה משעמם, משעמם. אנשים כאלה צריך להרוג אותם, אין מה לכתוב עליהם. אז כמו שאמר עיתונאי אמריקאי, כלב נשך אדם, no news. אדם נשך כלב, news. אז התקשורת היא רק מביאה את החריג. אז אם אתה רוצה לדעת מה קורה, אתה צריך להסתכל את זה ו... מה קוראים לזה בפילם, הפוך. אז אתה יודע, כאן, הנה, אתמול 2 אנשים רצחו. אז 7 מיליון לא רצחו. שקויה. כן, הוא רוצה לשאול שאלה מהאולפנה, כן. כן. כגון? לא על זה דיברתי. דיברתי על המוסר כלפי גויים, שעל זה נמדדת מוסריות שלנו. אז יש אומרים, יותר מדי מוסרי. כי אנחנו משלמים. אבל זה שאלה אחרת. אדרבה, על זה אנחנו מדברים. אתמול הייתי, לא אתמול, יום חמישי, כנס מכינות. אז הגעתי 5 דקות לפני הזמן, זה שדיבר לפניי, אמר דברים שלא הכל הסכמתי, אבל בסוף הוא סיפר בדיחה ששמע ממני. טוב, נשמע שלא זכרתי, בדיחה מאוד נחמדה. היא לא נכונה, אבל היא נחמדה. קניבלים תפסו, אמריקאי, רוסי וישראלי, קשרו אותם עם חבלים ומבשלים אותם. הם אומרים, מה עם בקשה האחרונה? כן, בקשה. אומר האמריקאי, אני רוצה לשמוע את ההמנון של אמריקה. המנון אמריקה. עכשיו אני יכול למות. הרוסים, אתה רוצה? נשתות כוס וודקה. כוס וודקה. יכול למות. הישראלים, אתה רוצה? שראש השבט ירק לי בפנים. אבל זה לא מנומס. אני רוצה. טוב, בקשה האחרונה. ראש השבט יורק לו בפנים, ואז הוא מתעצבן, שובר את כל החבלים, יוצא מן הדוד, הורג את כל הכפר. אומרים לו שני אחרים, אם אתה כזה ג'אבה, למה לא עשית קודם? הייתי צריך סיבה. טוב, עד כאן היום. אפשר שאלה? לא, פעם אחרת. אסור להאריך יותר.